חפשו את רדיו קול אחר 106 אריאל, הרדיו הוויזואלי הראשון בישראל. צהריים טובים, השעה 12 באולפן שרי פרחי והרי החדשות. אתמול עבר בכנסת בקריאה ראשונה חוק שוברים שתיקה, מה שימנע מאנשי ארגון להגיע למוסדות חינוך. כצפוי, בחוק תמכו חברי הקואליציה וגם חלק באופוזיציה. אתמול דיבר על הנושא חבר כנסת אמיר אוחנה מהליכוד לצד חברת הכנסת מיכל רוזין ממרץ. שתיקה עומד בראש תעשיית השקרים נגד מדינת ישראל בארץ ובעולם. אנחנו שמענו בוועדת החינוך תלמידים ששמעו הרצאות של שוברים שתיקה בבתי הספר ואומרים, אנחנו הרגשנו אחרי ההרצאה הזאת לא להתגייס לצהל. צהל הוא צבא של קלגסים ערלי לב. אבנר גבריהו, איך שקוראים לו משוברים שתיקה, מתאר מצב שבו עומד חייל צהל עם מכונת יריעה ויורה באופן אקראי בפלסטינים חפים מפשע. שמענו הפגנות של חבר פרלמנט באירלנד שאומר, מדינת ישראל, מדינת אפרטהייד רצחנית. שמענו את החיילים של שוברים שתיקה, אני ממליץ לכולם לקרוא את הספר שלהם. הם מתארים מדינה רצחנית שמוציאה להורג חפים מפשע. צ'רלי עזריה, אביו של החייל היורה מחברון, אלאור עזריה, נפגש שלשום עם אחת חטיבת כפיר, אלוף משנה גיא חזות, וככל הנראה קיבל הצעה להגיע להסדר טיעון לקראת גזר הדין שיגזר על בנו בעוד כחודש. משחרר דובר צהל הודעה שלמשפחות החייל הוצאה עזרה סוציאלית, אך מה שהמחת לא ידע זה שצ'רלי עזריה מקליט אותו, ומה שנשמע בהקלטה הוא זה שחזות מציע לעזריה לפטר את צוות ההגנה הנוכחי ולקבל עזרה מהסנגוריה הצבאית. ולסיום, תחזית מזג האוויר, היום יהיה באריאל מעונן חלקית, בלילה יהיה קריר, מחר צפויה ירידה קלה בטמפרטורות, ובשבת צפויה עלייה, אך עם סיכוי לגשם מקומי בשעות אחר הצהריים. והערב, הטמפרטורות החזויות, 14 מעלות ביום, 8 בלילה, מחר 12 מעלות ביום ו9 מעלות בלילה, ובשבת 16 מעלות ביום ו9 מעלות בלילה. את החדשות עורך מתן בן ארוש, ועד כאן מחדר החדשות של רדיו קול אחר. גם בפייסבוק חפשו את רדיו קול אחר 106 אריאל, הרדיו הוויזואלי הראשון בישראל. בוקר טוב לכם, השעה 10 באולפן ספיר סולומון, ואלו החדשות. בהפגנת תמיכה לאלאור עזריה, הכתב של חדשות 2 אוהד חמו קיבל אגרוף בפניו בזמן שהמפגינים ניסו להגיע למגיש החדשות דני קושמרו. כוחות המשטרה הוזעקו למקום, וכשנראו הרוחות כל אחד שב למקומו. ועכשיו לידיעה קצת מפתיעה, חבר הכנסת אורן חזן הציע נישואים בסיום הצגת התיאטרון למי שהייתה בת זוגתו בשנה האחרונה, רינת קודקובסקי. כשקרא ברך אמר, כשראיתי אותך עושה שורה לראשונה ידעתי שתהי אשתי. חזן זכה לברכת מזל טוב מעל דוכן המליאה. אני מתנצל על הכל, אני, כמו שאתם יודעים... בגלל התפקיד, אתה... לא, זה לא בגלל התפקיד, אני רוצה לנצל קודם כל... לא, לא איחלתי לך מזל טוב, רגעת חזן, אני מתנצל, שכחתי. שתזכו להקים בית נאמן בישראל, בניין עד היד. אמן, תודה רבה. יותר מדי מזל טובים לאחרונה. וגם אנחנו מאחלים לו שיהיה באווירה טובה. אם כבר אווירה טובה, בית האח הגדול. מי שעזב השבוע את בית האח הגדול, זה אוחזי. כנראה בגלל האווירה הטובה מדי לעיני המצלמות שהייתה עם עדן. עוד תוספת לכיס שלנו. עכשיו זה הזמן להתחיל להתחשבן על כל שקית שאתם מוציאים מן הסופר או מן הארון. על כל שקית תשלמו 10 אגורות. חן מזרח יצא בקריאה נרגשת לציבור בנושא. רצית לדבר על שקיות? אז בוא נדבר על שקיות. כן, עידו, שקיות. אלו מהסופר. לא מספיק, אנשים כאן לא גומרים את החודש, עכשיו אתם רוצים להשחיל אותם 10 אגורות לשקית? אז מה עושים? עוברים לסל רב פעמי, ומעמיסים בו מלא שקיות לפני שהחוק נכנס. תוציפו, תוציפו, מה אתם מתביישים? חשוב להדגיש כי כל ההכנסות יועברו להנצחת הלוויתן הרצל של איראן, שמת מול חופי הרצליה כשבבטנו 4.5 קילוגרמים של שקיות ניילון. איזה בסה. לסיום, תוכניות הריאליטי שממלאות את הטלוויזיה בימי החורף הקרים. התיירת הישנה של בית האח הגדול, לי גרינר, הגיעה לאודישן בתוכנית הכוכב הבא. לאחר שלא עברה את האודישן, אסף עמדורסקי אמר, עשית לנו שמח, תודה שבאת. מפתיע שהיא לא זמרת, אה? לא כל כך. את החדשות ערכה לירן חדוש, עד כאן מחדשות רדיו קול אחר. רדיו קול אחר.
גם בפייסבוק.